זה משהו שבא לידי ביטוי בפועל. זאת אומרת, אם אתה רק אומר שהכל טוב, ובפועל אתה מרגיש רע, ואתה לא מרוצה מזה שאתה מרגיש רע, כי אם היית מרוצה מזה שאתה מרגיש רע, אז הכל טוב, אין עם זה שום בעיה. אבל אם אתה רק אומר שהכל טוב, ואתה לא באמת מרגיש טוב, אז הכל טוב אצלך הוא רק מן השפה ולחוץ, הוא לא אמיתי באמת. והרעיון הוא שברגע שאדם אומר הכל טוב, הכל אחד, הכל טוב והכל נפלא, באותו רגע מתחילים להביא לו ניסיונות. מה זאת אומרת ניסיונות? זאת אומרת, הוא מתחיל פתאום לגלות במציאות הרבה דברים שלא נראים לו כטובים. פתאום יכול להיות שיפטרו אותו, פתאום יכול להיות שמשהו ידכא אותו, פתאום יכול להיות שלא איזה אתגר להתמודד איתו והוא לא ידע מה לעשות. ובעצם הרעיון של הדבר הזה, זה שזה בעצם מבחן הכניסה של האדם לגן עדן. כי אומרים לבן אדם, אוקיי, אתה רוצה להיות בתודעה של הכל טוב? אוקיי, בוא נראה אותך מתמודד עם איזה אתגר. בוא נראה אותך עד כמה אתה באמת רוצה להיות בתפיסה של הכל טוב. עד כמה זה באמת חשוב לך, וכמה זה קריטי עבורך להיות בתודעה של הכל טוב. ויש כאלה אנשים שמאוד רוצים להיות בתודעה של הכל טוב, וברגע שהם מגיעים לאיזה אתגר, אז פתאום הם אומרים, רגע, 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 אבל טוב לי ורע לי ורע לי וטוב לי. אבל אמרנו שהמבחן האמיתי לאדם, האם הוא ראוי להיכנס לגן עדן או לא, זה עד כמה הוא אמיתי עם עצמו. כי הגן עדן הוא עולם האמת. מה זאת אומרת עולם האמת? העולם שבו רואים את האמת, שבו רואים את הדברים כפי מה שהם. כי בגן עדן בעצם רואים את האמת, והאמת היא שהכל אחד. האמת היא שכל הנפרדות, מה זאת אומרת הכל אחד? שכל הדברים שנפרדים בעולם, כל דבר ודבר שנפרד בעולם, שבן אדם אומר אני ולא אני, שבן אדם אומר ימינה ושמאל, שבן אדם אומר דבר כלשהו ודבר אחר, שבן אדם אומר לפני ואחרי, מצד האמת יש חיבור בין כל הדברים האלה, וזה נקרא גן עדן, העולם האמת, שבו רואים שהכל מתאחד, ואז במילה חווים את המציאות אחרת. והראינו שיש מבחן כניסה לגן עדן, ומבחן הכניסה לגן עדן לעולם האמת הוא מבחן האמת. מבחן הכניסה לגן עדן בעצם בודק עד כמה אתה כבן אדם באמת אמיתי עם ההבנה שלך שהכל טוב. כי אם אתה באמת אמיתי עם ההבנה שלך שהכל טוב, אז אתה תצליח להתמודד עם הניסיונות שמביאים לך. אבל אם אתה אומר הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, וברגע שמביאים לך איזה ניסיון קטן, או גם גדול, מה שנראה לך דרמטי לגמרי, מביאים לך איזה ניסיון, אתה ישר מרים ידיים, אומר, כן, רע לי, אכלו לי, שתו לי. אז אתה לא באמת, אתה לא באמת חושב שהכל טוב. התנאי היחיד להיכנס לגן עדן, או התנאי היחיד לחוות את הגן עדן, כי לגן עדן לא צריך להיכנס, האדם כבר נמצא בגן עדן. בו זמנית שהוא גם נמצא בגיהנום, כי העולם הזה הוא גם גיהנום וגם גן עדן בו זמנית, כי הגן עדן והגיהנום נמצאים בתוך האדם, לא בשום מקום אחר. והדבר היחיד, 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 שבו תלוי גן עדן, האם האדם יחווה גן עדן, כן או לא, זה עד כמה האדם האמיתי בהבנה שלו שהכל אחד. אם האדם רק מאמין שהכל אחד, או רק נדמה לו שהכל טוב, או רק נדמה לו שהכל רע, בוא נלך על הקונספט של הכל רע. בן אדם אומר שהכל רע. אני אומר שמי שיגיד שהכל רע באותו מידה גם ירגיש, גם ייכנס לגן עדן. הדגש הוא זה על הנושא של האחד. אבל גם בזה צריך להיות אמיתי. כי אם אתה אומר שהכל רע, אבל עדיין אתה מעדיף שיהיה לך רק כזה ולא רק כזה, סימן שאתה לא אמיתי עם המחשבה שלך שהכל רע. אני אומר שמי שיגיד שהכל רע באותו מידה ייכנס גם כן לגן עדן. אבל אם אתה אומר שהכל רע, ואתה אומר, כן, הכל רע, אבל אני רוצה שיהיה לי רק כזה ולא רק כזה. זאת אומרת, אם הכל רע מבחינתך, אז מה אכפת לך כבר מה קורה? לא, אבל אם עדיין אכפת לך מה קורה, סימן שעדיין זה לא רע מוחלט בעיניך המציאות. עדיין אתה אומר, זה יותר טוב וזה פחות טוב. והרעיון הוא שבן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, והדגש הוא אמיתי על האחדות. עד כמה אתה באמת מבין שהכל אחד? ככל שאדם מבין טוב יותר שהכל אחד, ככה הדברים פחות משנים לו. ככה יש לו פחות הזיגזגים בין אני רוצה לאני לא רוצה, בין אני מרגיש טוב לאני מרגיש רע. זה העניין. ולפני שהאדם נכנס לגן עדן, מה זאת אומרת? לפני שהאדם נכנס לתודעה של הכל טוב, מתחילים להביא לו ניסיונות. מה זה הניסיונות האלה? הניסיונות האלה זה בעצם קשיים להתמודד איתם. זה כמו חדר כושר. אתה רוצה לרדת במשקל? מצוין. אוקיי, עכשיו נשים אותך להליכון, נעלה לך את השיפוע. ככל שהשיפוע יהיה יותר, ככה יהיה לך יותר מאמץ, ככה קצב דופק לב ריאה שלך יעלה, וככה אתה תשרוף יותר קלוריות. אוקיי, אתה רוצה לנפח נגיד שרירים, בסדר גמור, עכשיו תתחיל להרים משקולות, אבל אם אתה רוצה שהם יתנפחו, אתה צריך שיחאב לך. כי אם אתה רק מרים משקולות ואתה לא מתאמץ, השרירים לא יגדלו, אבל אם אתה רוצה שהם יגדלו, אתה צריך להגיע לרף שבו השרירים מתחילים לכרות, ואז להמשיך להרים אותם. כי זה מה שיגרום לך לפתח את השרירים, הקושי, ההתמודדות, שממש שורף לך, ממש כואב, ואתה ממשיך בכל זאת. הרעיון הוא
זה כמו קידוח באדמה, נגיד, שמנסים נגיד לקדוח למצוא נפט, או נגיד מנסים לקדוח למצוא יהלומים. והיהלומים נמצאים בבטן האדמה, היהלומים נמצאים אחרי השכבות של הסלע, אחרי השכבות, עוד לפעמים היהלומים גם נמצאים בחוץ. אבל יש מצבים שבהם היהלומים צריך לקדוח עמוק בשבילם, וככל שאתה קודח, ולהרבה פעמים המטמון נמצא מאחורי, מאחורי מנעול ענק, ולפעמים גם המנעול הזה חלוד. מה זאת אומרת חלוד? כי באגדות, כשאתה מוצא איזה מטמון באדמה, המטמון הזה נטמן שם לפני הרבה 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 שנים, אבל המפתח כבר חלוד, כבר אין מפתח. ואז אתה צריך להתאמץ ולנסות לפרוץ את, לפרוץ את הקופסה כדי לגלות מה יש בתוכה, ולפעמים אתה גם לא יודע מה יש בתוכה. אבל לפעמים, מה שאני בא להגיד, לפעמים המפתח לקופסת המטמון הוא כבר מאוד ישן, ובאנלוגיה לאדם, הראינו שהמטמון נמצא בתוך האדם, אבל המטמון, המפתח לשם כבר הלך לאיבוד, כי האדם כבר שכח את התודעה ואת הפרספקטיבה שלו שבא כל אחד, שבא כל טוב. כי אדם שהוא נולד, מי שהתבונן, אדם שהוא נולד, כשהוא נולד, אז הוא הרבה יותר קרוב להבנה שהכל אחד והכל טוב. למה? כי כשבן אדם נולד אין לו את השיפוטיות, הוא לא אומר זה טוב וזה רע. הוא אפילו בקושי יודע להבדיל בין אני ללא אני. הוא לא, אין אצלו הבדלים, הוא עדיין לא יודע להבדיל בין מי זה אבא שלו למי זה לא אבא שלו. הוא רואה שבשני בן אדם זה אבא שלי, הוא לא יודע להבדיל, אין אצלו את הנפרדות. מבחינתו זה אותו דבר. והראינו שכשאדם נולד הוא הרבה יותר קרוב להיות מאושר, כי עובדה שגם ילדים קטנים הרבה יותר מאושרים, הרבה יותר שמחים, אבל ככל שאדם גדל והוא משתמש יותר בשכל שלו, אז זה טוב שאדם משתמש בשכל שלו, אבל השכל גם מנוון לאדם את התפיסה של האחדות, כי באחדות הכל טוב, אבל בשכל של האדם יש טוב ויש רע. והדבר הזה הוא זה שיוצר לאדם את הסבל, והראינו שהמפתח של הגן עדן כבר הוא חלוד. למה הוא חלוד? כי האדם כבר שכח את התודעה של הכל טוב, ולפעמים כדי לפתוח את המפתח החלוד, כדי לגלות את המטמון, ושם כך צריך לעבוד קשה ולנסות להביא לום וכל מיני דברים, כדי לנסות לפרוץ את המנעול הישן, כדי לגלות את המטמון. והמפתח לגן עדן, נחזור ונגיד, הוא הנושא שהאדם מתאבד ברמה השכלית. מה זאת אומרת מתאבד ברמה השכלית? ועוד פעם, זה לא באמת מתאבד, זה כמו ללכת לבית קברות. אם אנחנו נגיד נלך לבית קברות, לדוגמה, אוקיי, ואנשים מתים, ועכשיו נגיד שיש איזה טריק איך לגרום לאדם הזה לחיות. עכשיו, בעצם עבור האדם שמת, אם אנחנו גורם לו לחיות, אנחנו בעצם גרמנו לו להתאבד, כי הוא מת, ועכשיו החיינו אותו, בעצם גרמנו לו להתאבד. כי מהפרספקטיבה של אלה שמתים, מהפרספקטיבה שלהם, כשאדם נולד, הוא בעצם מתאבד. זה כמו שאדם שפה עוזב, זה נקרא שהוא התאבד, אז גם שמה, או בפרספקטיבה של האדם שמת, אם הוא נולד, זה נקרא שהוא התאבד, הוא התאבד מהמוות. ובעצם מה שאני בא להגיד, אני בא להגיד שבן אדם צריך להתאבד במובן של להחיות את עצמו. את מה בן אדם בעצם צריך להרוג? האדם צריך להרוג את השכל שלו. מה הכוונה להרוג את השכל? האדם צריך להרוג, ובעצם גם להחיות, את השכל שלו. כי השכל של האדם חווה נפרדות, הוא חווה ימינה ושמאלה, לפני ואחרי, אני רוצה ולא רוצה, זה טוב וזה רע. מי שרוצה להיכנס לגן עדן, צריך לחפש איזה אקדח ולראות בנפרדות. מה זאת אומרת לחסל את הנפרדות? להבין שלמרות שאני רואה ימינה ושמאלה, למרות שאני רואה טוב ורע, למרות שזה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אף על פי כן הכל אחד. עכשיו זה דבר שהוא כאילו קטלני, כי בדבר הזה בעצם הרקת את השכל לגמרי. כי השכל תמיד אומר זה ימינה וזה שמאלה. אבל בן אדם צריך לא לפחד, ופשוט להגיד, למרות שאני חווה את זה כטוב וזה כרע, אף על פי כן שניהם אחד. עכשיו, למה זה נקרא להחיות את השכל? למה בעצם מצד האמת זה כמו רק לעשות חיית המתים לשכל? כי מצד האמת, השכל של האדם מחובר לשכל אחר. זאת אומרת, השכל של הנפרדות, שבו האדם אומר זה טוב וזה רע, זה חלק משכל אחר. חלק משכל אחר שבו אין הבדל בין טוב לרע. כי יש שכל אחד שהוא כל כך גדול, שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, ואפשר להגיד שהוא גם כל כך קטן, שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, אבל זה לא משנה. אמרנו שיש שכל אחר שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, והשכל של האדם הוא רק ביטוי של השכל הזה. זאת אומרת, בוא נחדד יותר. יש שכל כללי. השכל הכללי הוא שכל שבו גם הכל אחד וגם הכל נפרד. השכל של האדם הוא רק חלק מהשכל הכללי, כי בשכל הכללי גם הכל נפרד, כי עובדה שיש דברים נפרדים, עובדה שזה טוב וזה רע, עובדה שזה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. ואף על פי כן,
הכל אחד, כי מצד האמת הפנימית, מי שמתבונן מבין שהכל אחד. איך שהסברנו מספיק פעמים, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הרצון שלו ייעלם. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה? כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה...